ما كشير نوح بلخلخة كتوب بويلة تيبا زي ملاشون تيبوت أوتيوت إن أدام رتي لأجيش את התפילה, את הקדוש ברוך הוא, הוא צריך לבוא אל התיבות. אנחנו באים ומתפללים, יוצאים. האם התפילה השפיעה עלינו כשיצאנו? בפנים אנחנו צדיקים. השאלה היא, איך אנחנו מתנהגים בחוץ? לא העיקר לבוא מהישיבה לבית, אלא איך אתה נשאר אחר כך בבית. פרשה של השבוע, לך לך, זה אותיות לכלוך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך. מארציך, ממולדתך, מבית אביך. הקדושה זה ארץ הקודש. ארץ הקודש. כל פסיעה ופסיעה שאתה עושה בה, אתה עושה מצווה. אתה יוצא מהטבע, ואתה מוציא עמך את הכוחות של רוחיות שהשגת בתפילה, בתיבות, אתה תצא איתם.